שלום לכם תלמידים יקרים, שמי שרון ואני מורה ללשון. והיום נמשיך ללמוד על שבעת הבניינים ונתמקד בבניין חמוד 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 שנקרא הפעיל. בואו נתחיל. אז בעצם מה למדנו עד כה? אני בטוחה שאתם כבר זוכרים שהפעלים בעברית מורכבים משורש ומבניין. הבניין הוא בעצם תבנית שלתוכה אנחנו יוצקים את השורשים. עד כה למדנו לעומק שני בניינים, קהל, פעל ונפעל. למשל, עומר ספר עד שלוש, ספר, פעל, סמך, פ, ר, זה השורש. או למשל, הנושא נלמד בשיעור, נלמד כבר, כן? נלמד, נפעל, והשורש כאן הוא למד, מ, ד. אז עכשיו בואו נתקדם הלאה ונכיר את בניין הפעיל שהוא אחד הבניינים הכי קלים שיש. בעצם צורת היסוד של בניין הפעיל מתאפיינת בתוספת של תחילית ה לפני פה הפועל ובתנועת חיריק בעין הפועל. תקשיבו: הסביר, הפציר, השמיט, שומעים? קל ופשוט ומקסים. בואו נתקדם הלאה. איך נזהה את הבניין? כמו שלמדנו גם בסרטונים הקודמים, גם פה, נעביר לעבר נסתר, כלומר, הוא אתמול. למשל, לא הפקדנו את הכסף. מה הוא עשה אתמול? הוא אתמול הפקיד, הפעיל. שומעים את המנגינה? מחר אנחנו נמליץ עליו לתפקיד בחיר, אבל מה הוא עשה אתמול? אתמול הוא המליץ, הפעיל. אתם רואים את ההי בחיריק? וזה הסימן, וגם המנגינה מאוד מאוד עוזרת, הסכים, הפעיל. בואו נמשיך. אז בעצם נעבור עכשיו על הנטייה של בניין הפעיל בזמנים השונים. אז בעבר, הוא אתמול הגדיל, הפעיל, רואים מה? ה' בחיריק בתחילית. אז אם הוא אתמול הגדיל, מה הוא עושה עכשיו? מגדיל, נכון? מ' בפתח. ובואו נראה מה יקרה בעתיד, מחר הוא יגדיל, ואני אגדיל באלף, אני באלף, ואתם תגדילו. רואים? פשוט וקל, מאוד מאוד שקוף. עכשיו הציווי, שימו לב, כאן יש תלמידים שקצת מתבלבלים. אם הוא הגדיל אתמול את אחוז הרווח, אני מצווה עליו, הגדל. אם הוא הפסיק לפטפט בשיעור, אני מצווה עליו הפסק, ואת הפסיקי. שימו לב, רק בעתיד זה אותיות איתן. בציווי, לא. בואו נמשיך, שם פועל ושם פעולה. זוכרים? אם הוא אתמול הגדיל, אני רוצה להגדיל. נכון, ואז מה יש לנו? איזה שם פעולה? או הגדלה, הקטלה, או הפסד, הקטל. שימו לב שלבניין הפעיל, יש שני שמות פעולה. לפעמים זה הגדלה הקטלה, לפעמים הפסד. זהו, הנטייה מאוד מאוד פשוטה וברורה. בואו נמשיך הלאה. בואו נדבר קצת על המשמעויות של בניין הפעיל. אז בניין הפעיל הוא בניין פעיל. לרוב הוא מציין גרימה של פעולה, למשל לצחיק, מישהו הצחיק אותי גרם לי לצחוק. לפעמים הוא גם מציין פעולה פשוטה, הסביר, הצליח, הקשיב. ולפעמים הוא מציין גם שינוי של מצב. למשל, השמין, הסמיק, הוא לא היה סמוק, משהו הביך אותו והוא השתנה, נהיה, הוא בעצם הוא הסמיק, כן? זהו חבר'ה, סיימנו ללמוד את בניין הפעיל, ועכשיו תורכם. אני אשאל אתכם כמה שאלות על מה שלמדנו, ואתם טענו, בואו נתחיל. אז יש לנו שאלה. לפניכם משפטים ובהם פעלים מודגשים בבניין הפעיל. אני מבקשת שתציינו את השורש ואת הזמן של כל פועל. בואו נראה. סרטי אימה מפחידים אותי. מה הוא עשה אתמול? הפחיד. אז עכשיו הם מפחידים, אתמול הוא הפחיד, שורש ד' והם מפחידים אותי עכשיו, שימו לב למ"ם מתחילית. הווה. הפסיקי את העבודה בבקשה. מה הוא עשה אתמול? הוא אתמול הפסיק. מה אתם אומרים? מה השורש? פסק. <pay> <סמך> ואני אומרת, הפסיקי בבקשה. כלומר, אני מצווה. אז הזמן, הדרך, זה ציווי. הקלטנו <hiklattano> שיר חדש. מה הוא עשה אתמול? הוא אתמול הקליט, הפעיל. מה אתם אומרים? מה השורש? קלט. והקלטנו אתמול את השיר החדש. אז מה אתם אומרים? מה הזמן? עבר, נכון מאוד. אתם רואים כמה שזה יפה וקל ומהנה? זהו חבר'ה, סיימנו את השיעור שלנו. אני מקווה שהיה ברור, קל ומועיל. יאללה, בהצלחה.